אנחנו בשוק מחנה יהודה, אני איתמר. אנחנו הולכים בדרך לטעמון, בדרך להחתמת הוועד המנהל של התנועה להתעוררות על מסמך שיכתיר אותי כנשיא התנועה. איזה תואר מהנה. זה תואר רשמי עד שהתנועה תתאפס על עצמה ואני אתאפס על עצמי והכל יהיה בסדר ונמצא את האנשים המתאימים ביותר למילוי כל המשרות. אבל עד אז אנחנו פה ואיתמר יספר משהו. כן, אני חייב לציין שעכשיו אנחנו לפגוש את הבת של אהוד בנאי. כן, נכון, מרים בנאי, מה היא אמרה? מרים בנאי, והיא באמת שיתפה איתנו פעולה בכל הנוגע לכל התוכנית. איך הגענו לזה בכלל? דוד. מה, מי זה דוד? דוד זה חבר שלך שגר פה בירושלים וגר הקומה מתחתיו. ספר לצופים, כן. עכשיו, קודם כל הייתה מאוד חמודה. וואו, ממש חמודה. עד עכשיו אני חושב עליה. וואו, איזה חמוד. חוץ מזה שהיא מאוד ריגשה את הסף גם בכל הקטע התוכניתי. שזה יכול לקדם את העניין. כן. וזהו, אני מקווה שהכל יצא לפועל בהצלחה. כן. טוב, נהדר, אז בעצם מה יש לנו? יש לנו מצב שבו... צלם אותי קצת, אני גם רוצה. יש לנו מצב שבו בעצם אהוד בנאי כבר שמע על זה, למעשה שלחנו מייל לשילוח הפקות. התגובה הרשמית, סבבה, זה משהו טוב. התגובה הרשמית שקיבלנו הייתה שאהוד לא מופיע באירועים בחינם. שלחתי למייל נוסף, אמרתי, ביקשתי את זה לקדם את זה לאהוד, וסיפרתי על מיצג עגל הזהב שבו נבנה עגל זהב ענקי מחומרים ממוחזרים באמצע כיכר רבין. וננפץ אותו כחלק מההצגה, נעשה איזה סגידה וריקוד כזה המוני וססגוני. אנחנו הולכים לכאן. תמשיך, אני איתך. אוקיי. מה שקורה, לא ישמעו אותי, אני לא אדבר מקרוב. מה שקורה זה ששלחתי מייל כזה לאהוד, ועכשיו אני אשלח מייל לבת שלו, שגם היא תוזמן, יחד עם הבן של מיקי רוזנטל, לכנס סוף שבוע באדמה. כן, אני מגייס את האנשים דרך הבנים שלהם. זה אחלה דרך. וחוץ מזה שהם אנשים נחמדים, נראה לי גם בקטע באופן כללי, היא לומדת צילום. הספרתי לה על הסרט שאני רוצה לעשות עם איתמר, נעשה את חוצה ישראל, נצלם את זה, יהיה מגניב. האמת בעזרת השם. בעזרת השם. אני רציתי לעשות את חוצה ישראל הרבה זמן, עוד שגרתי בגולן, אבל רציתי לי להשתקע, ועכשיו יש לי אנרגיות ככה למסע, אני מרגיש שהעולם הוא ביתי שוב. אני יכול לשחרר את הבית הנוכחי שאני שוכר בכפר. בכל מקרה, זה בדיחת גובה? לא, זה האור של הפרוז'קטור. תשמע, בקיצור ולעניין, יש לנו את מרים בנאי שתקבל מייל. יש לנו מייל שקיבלנו מבחורה מדהימה שנקראת נועם, והיא מייצגת את דן טורן ונועם רותם ששלח לי אישית מייל שהוא בקטע, היא מייצגת עוד מלא אומנים, פרנקנשטיין וכאלה, והם בקטע לגמרי. היא גם תעזור לנו, זאת אומרת מה שקורה עכשיו בעצם, כמו שאמרתי לך מקודם, לא לעיני המצלמה, זה שהתוכנית לא רק רוקמת אור וגידים, אלא בעצם הציפיות מתחילות להתגשם. אגב, פה, יכול לציין את החנוכיה פה, זו החנוכיה של משפחת רזאל, יונתן רזאל גר ממש שם, בבית הקרוב, ואנחנו היינו אצלו מוקדם יותר הערב, באתי, אמרתי לו שלום, ולקחתי את המייל שלו, שגם הוא יוכנס לעניין, הוא מאוד חשוב לי כי הוא בעצם מייצג מגזר בישראל. ויש לו גם שיר כי מציון תצא האהבה, ונראה אדם דתי או משהו, אבל כל הנושא הזה של האור לגויים נראה לי מגניב, נראה לי שבאמת יש איזה מצב כזה, יש אפשרות כזאת, שהיא בסבירות בינונית כרגע להערכתי, שבתסריט הזה, לעם שלנו יש איזה תפקיד מיוחד בעולם. זה לא אומר שאנחנו צריכים להאחז בקרקע בצורה מיליטנטית, או לעשות כל מיני דברים כאלה כמו שמגזרים מסוימים גורסים. אבל זה אומר שיש לנו תפקיד מיוחד. זה אומר שאנחנו עליונים. יש לנו תפקיד מיוחד, ואני גם מאמין שלבן אדם יש תפקיד מיוחד בעולם. זאת אומרת, זה שהוא שווה לכל שאר יצרים החיים, זה נכון בעיניי, אבל יש לו גם תפקיד מיוחד. הוא בא לפה, פה אני מתחבר לחזון האישי שלי בתור מנהל, שהוא בעצם האדם הוא סוג של מנהל. מה זה חקלאות? זה בעצם סוג של לנהל את הטבע בצורה אחרת. וזה כבר נושא לשיחות אחרות, אבל אם נדבר לעניין, חברים, יש לנו את דן טורן, יש לנו את נועם רותם, יש לנו את בקרוב, אני מקווה, את אהוד בנאי,
מחר, מחרתיים, אני סוף סוף אשלח מייל לנשיא המדינה, ואני כל הזמן דוחה את זה, כי אני מחכה לעוד לוגויים, ואנחנו נעשה את זה בקרוב. אנחנו גם נפנה למג'אדלה, שר התרבות, כדי להשיג מימון לכל אותם אומנים. אני רוצה לתרום לכל אומן סכום של 648 ש"ח, שזה בגימטריה עולם אחר הוא אפשרי. הכוונה היא לכל אומן ואומן, לכל נגן, לכל נגן וכל בדיוק. בדיוק, זאת אומרת ש... זה סכום מכובד, זה סכום נאה. זה סכום נאה, אם חושבים על זה, בטח אם מדברים על כמה שירים, אבל הרעיון עצמו הוא הרעיון הנידון על הפרק. זאת אומרת, הרעיון עצמו של... אני לא רוצה שהאומנים יתנדבו, אני רוצה שהם יקבלו כסף מאנשים טובים, מגיע להם. עכשיו, אתה אמרת לי לפני זה, נו. שאתה מדבר על סדר גודל של 100 אומנים, זה לא קצת הרבה? להפך, זה מעט. 100 אומנים זה בערך 50 להקות, לא, זה בערך 10 להקות. 10 להקות, לא. זה בערך 50, לא. מה הבעיה שלי? 100 חלקי 5 אנשים להרכב, זה בערך 20 להקות, זה לא כזה הרבה. לדעתי יהיו לי הרבה יותר מ100 אומנים, אבל ל100 אומנים אני אבחר לשלם. מעבר ל100 אומנים האלה, שיהיה לי חשוב לקדם אותם, כי אני מכיר את הסצנה והם עובדים הרבה שנים וכו', אז כל שאר האומנים שירצו יעשו את זה בהתנדבות. גם ככה להערכתי, הרבה אומנים יתרמו את הכסף הזה בחזרה. אבל אני לא מצפה לזה, אני בכיף שיתפרנסו ובאמת שמגיע להם. אז מה אתה אומר, איתמר? אני אומר שכל הרעיון הוא מדליק והוא טוב, ואם באמת עושים אותו בצורה נכונה יכול לצאת לפועל. 1 עד 10, כמה זה קורה? נפגשנו היום, כן? כן. נפגשנו היום, ספגת הרבה מידע. הרבה מידע. תראה, אני מאמין שזה 7, אני חושב שיש סיכוי שזה יקרה מ-1 עד 10. 7? 7 זה טוב. 7 זה טוב, אבל לא בדיוק באותה מצב. אתה אומר נתפשר עם המציאות. Yes. Can I ask you for your help? Yeah, of course. Spanish? This man. Actually, who is this man? Which neighborhood was named after him? Why? Where did he come from? Maybe it's Montefiore. Montefiore? Or Moshe Montefiore, yes, Yavin Moshe. Who's that then? No, Montefiore is from the other neighborhood. I don't know, sorry, I'm bad at local history. Where are you from? New York. New York, okay, enjoy Israel. חג שמח. אוי, זה חשוב להסביר את פניך לתייר. אגב, באירוע לא סיפרתי לך, אבל יהיו מחבקים בחינם, ויהיה גם חבורה של Welcome People, זאת אומרת, אנשים שתפקידם לקדם בברכה את פני האנשים. שלום! ככה, אבל בצורה שגם תהיה כלפי אנשים נכבדים. וזהו, ויהיה מגניב. ואתה אומר 7 זה טוב, אתה רוצה, היית באמצע משהו? 7 זה טוב, אבל במתכונת יותר צנועה לדעתי. כשאתה אומר צנועה, למה אתה מתכוון? יש פה משהו שעוד לא הזכרת נראה לי בטלפון. נו. להזמין את מלך ירדן ונשיא מצרים. כן, אוקיי, הבנתי. אבל תשמע, אם שמעון פרס בקטע, אני חושב שהוא ישמח להוציא מכתב ולהזמין את הנשיאים האלה, כי הוא איש של חזון, הוא רואה מזרח תיכון חדש. כן, יכול להיות, אני חושב ששמעון פרס יסתכל על זה קצת אחרת, אבל אם הוא יבוא מבחינתי זה עץ. כן, זה נכון. Yes, of course. No, we asked us before. But have a nice staying in Israel. Goodbye. יש פה קבוצות הזויות. אתה אומר, האם שמעון פרס, איך אתה חושב שהוא יסתכל על זה בעצם? על כל הרעיון ועל כל החזון אני חושב שבעין טובה. גם אני חושב. לנאום, לבוא לנאום. גם, אבל זה כבר פרוצדורה טיפה יותר מורכבת. בסדר, בשביל זה יש לו הפקה. אני חושב שבסך הכל גם אדם מאוד קבוצי, מה ששמעתי עליו, וישמח לתרום כל מה שהוא יוכל. נראה לי גם, אני מקווה מאוד. טוב, מילים לסיום הקטע. מילים, אתה רוצה... שאני אגיד מילים לסיום הקטע, טוב. לא הבנתי את זה. לעתים מילים עוזרות לתקשורת, לפעמים הן גם מפריעות לה. אבל לפעמים הן עוזרות. וואלה, אני מרגיש טוב. אני רוצה שנעבור כביש. ונלך להדלקת נרות ואחר כך למרקייה סמי חודש עם דניאל. ואני חושב שאחלה פריים לסיום זה החנוכיה הזאת. ולהגיד לכולם חג שמח.
חג שמח, חג חבר'ה! שמח, חג שמח.